טוב, מה קורה חברים? אנחנו הולכים לסדר את אנחנו החדר. הולכים לבלבל לכם את המוח ולהראות לכם איך החדר הזה כל הזמן משתנה. אז, לשינוי הראשון. ובום. זאת, וזאת התאורה השנייה. תראה להם. ואם אתם אוהבים תאורה שלישית, אז תגיד. ובום, התאורה השלישית. קבלו את טופי הרובוט. שימו סאב חברים. חברים, נשים סאב אליי כי זה ממש לא קל לעשות את הסרטונים האלה. בדוק. ותאורה האחרונה הכי משוגעת, קבלו קום. סתם. חזרנו לתאורה הקודמת. קבלו אותה. ביי. אוי, לא חגו. חברים, אל תשכחו לשים סאב לייק